מה קורה אם היא באה לבד והיא לא משתלבת? מה קורה? אני חושבת שיש משהו במרחב הזה, שהן לא מכירות אחת את השנייה, וזה ההזדמנות גם רגע להיפתח למשהו שהוא אחר ושונה. את יודעת, למשהו שהוא לא חייבת להיות חברותית. לא ניתן לה לא להשתלב, לא ניתן לה. בדיוק, נכון. אבל כאילו יש גם בכלל כאילו משהו כזה שיש מין משהו שקורה. כאילו, ואולי המקום הזה של ה-trust, כאילו trust the process. זה ממש. אני באה ממש, המקום הזה של הטרסט, לא בעיניים עצומות טוב אלא ממקום של מרחב בטוח, ומרחב שמאפשר למה שיעלה ואנחנו שם. ולקרות. אנחנו שם. כן, להיות בתוך הדבר הזה, וגם אנחנו מביאות את עצמנו. נכון. אנחנו לא רק המנחות, רק אלה שמחזיקות את המרחב, אלא אנחנו חלק מהדבר הזה. ממש.